היה מעשה לפני כ-80 שנה במשפחה שאני הכרתי אותה, ואני מכיר את הסיפור מקרוב, שאב המשפחה היה לו תפקיד מאוד חשוב באחד המדינות בחוץ לארץ, ורצו למנות אותו לתפקיד עוד יותר חשוב, רם מעלה באותה מדינה. דבר אחד הפריע לממשלה למנות אותו, השם שלו היה שם יהודי. אותו יהודי היה רחוק מאוד מאוד מתורה ומצוות. כבר כמה דורות הם לא היה להם שום קשר לתורה ומצוות. כאשר ביקשו ממנו לשנות את השם, לכאורה מה אכפת לך? מה זה משנה? מה השם משפחה שלך? כזה או כזה? אותו יהודי הרגיש שאין לו, הוא לא מוכן לוותר על השם היהודי שלו. למה? מה אכפת לך? מה זה משנה לך? הוא הרגיש בליבו שהוא לא מוכן לשנות. בגלל שהוא לא הסכים לשנות את השם היהודי, על ידי זה גירשו אותו מאותה מדינה, ובלית ברירה אנוס היה לעלות לארץ. ומה סיפורו של, סיומו של הסיפור? כל הצאצאים שלו, ללא יוצא מן הכלל, שומרים תורה ומצוות. היום, ברוך השם, יש לו כבר בנים, נכדים, נינים, וכולם שומרים תורה ומצוות. אם נתבונן בזה, נראה מה זה מעשה טוב קטן לכאורה של יהודי, שבסך הכל הוא לא רצה, לא הסכים לשנות את השם שלו. ובזכות זה שהוא לא הסכים לשנות את השם היהודי שלו, שהוא אפילו לא ידע למה, קשה לו לוותר על השם היהודי, על ידי זה הוא זכה שכל המשפחה שלו תהיה שומרת תורה ומצוות. כשהאדם לפעמים בהסתרה, מעשה קטן עד כמה יכול לפעול לשנות את כל הגורל של הדורות שיצאו ממנו, כל המציאות שלו, הכל משתנה בזכות מעשה אחד קטן. וכל זה למה? כי כשאדם נמצא בהסתרת פנים, תנועה אחת קטנה חשובה מאוד בשמיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.